כן, זה אנטיאס. וואו, זה אנטיאס, באמא שלי. לאט לאט, לא מכיר ככה למעלה. אז איך? לאט לאט. תרים את זה לו סיבוב. תרים, תוריד את זה לו סיבוב. תרים. יופי. לאט לאט. תוריד, תגלגל את החוט. תרים, תוריד, תגלגל את החוט. מהר תגלגל. שלא יהיה חופשי. יופי. לאט, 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 אתה תמהר. לא צריך למהר, הוא יעלה. מה זה? חזיר ים. אבו נפחה. זה. ענק. זה לא שלו, זה לא שלו, זה מישהו אחר, לא? מה זה לא שלו? שלך על הבחינה. הופה. יניב, זה לא אבו נפחה. גם? זה כדורסל. יאסוף. איפה הפאייר? מעניין מה זה, יניב. יניב בנקודות האבונה. תביא, תביא לך יניב. אני רואה שפה מלא נעילות. אבו קקה? שלו. שהם שורצים למטה, אתה לא יכול עליהם. הנה. היי, ברח. וואי, הוא מושך אותי עוד. בסדר, בסדר, בסדר. זה לא נראה לי שאתה מהם אומר לך. לפי המקל... אולי הוא חטף אותו. הוא חטף אותו, כן. והוא לא תפוס בפה. בדיוק. אבל לפי המקל, הוא לא נראה אבו נפחה. מה קרה? זה לא נראה לי אבו נפחה. זה לא נראה לי אבו נפחה. אם אבו נפחה, אני לא יודע כמו מה להגיד. אבו נפחה. היית? כן. לא נראה לי זה אבו נפחה. אולי הפוך. לא נראה לי.
לא אבו נפחה. חבל לך על הזמן. אבו נפחה. אם זה אבו נפחה... אבו נפחה, הנה הוא התהפך עכשיו, ראיתי את הגב שלו. יוסים אימא שלו. מהבטן. שזונה. תהרגו אותם, שלא יהיו, אז נגמור אותם. מהבטן. מהבטן, סכן. שי! מה, זה הרמות של אבו נפחות. איפה אז? עכשיו.